ערב טוב לכולם. פרשת לך לך, פרשה מאוד מאוד עמוסה. עמוסה בנקודות של בנייה, התבוננות. אברהם אבינו. כל מילה כאן זה, אתה אמור פה לעשות ממנה שיעור לבד, רק כדי לנסות להבין מה זה אברהם אבינו. ואברכה מברכך, ומקללך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. ואברכה מברכך, מי שיברך אותך, אני אברך אותו. הוא מקללך, מי שיקלל אותך, מה צריך להיות כתוב בהמשך? אקלל. ככה התרגום כותב, ואברך מברכך ומלטתך עלות. מי שיקלל אותך, אני אקלל אותו. למה כתוב ומקללך? מי שיקלל אותך, האור. למה פתאום צריך לעבור מלשון כללה לארה? גם ארה זה לשון כללה, כן? לך ארה לי את העם הזה. ארה אצל בלעם. מה זה ומקללך האור? אני חושב שכתוב כאן נקודה מאוד מאוד מעניינת, מאוד חשובה בעבודת השם. אדם שמקלל, אדם שמבזה אותי. מקלל, מה זה מקלל? מקלל זה מלשון קל. הוא עושה אותי קל. אתה כלומניק, אתה משהו קל, אתה נוצה, אתה אפס. מקלל זה מבזה, אתה חסר חשיבות. אז הפתרון בפשטות, מה כולם אומרים? מה הפתרון למי שמקלל? תקלל אותו בחזרה, הוא מקלל לך, אקלל. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו כאן פתרון שונה קצת. הוא מקלל לך, מי שמבזה אותך, האור. אני אגלה לו, איזה אור יש בך. האור, אני אפתח לו את העיניים, אני אראה לו איזה אור יש כאן. שמעתם? יש שני דרכים איך לטפל באויבים. שני דרכים. יש דרך אחת, כן? סיפר לי בחור. בא אליי בחור. למד אצלי בישיבה, ואני הייתי רואה אותו עצוב. אז הוא אומר לי, הרב יודע למה אני עצוב? אמרתי לו, למה? הוא אומר, היה לי מחנך בכיתה ח' שעינה אותי. לאורך שנה שלמה השפיל אותי בכיתה. אמר לי שאני לא שווה, שאף ישיבה לא תקבל אותי, שאני ככה, ביזה, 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 ביזה. והוא אומר, אני הבטחתי, הבטחתי בתוכי, יבוא היום שאני אנקום בך. אין, משהו עשה לי השפלות, הוציאו לי מהכיתה, לא פרגן לי ציונים, תעודה על הפנים, גמר עליי. אמר לפני כל הכיתה עשרות פעמים, ממך שום דבר לא יצא. גמר עליו נפשית אבל. שנה שלמה, כיתה ח'. אומר, ברוך השם, הגעתי פה לישיבה. כאן אני שמח בחלקי, שמח שהכרתי את הרב.
אבל אני אומר, אני עוד, הלב שלי, הרגש שלי רוצה נקמה. אני רוצה לנקום בבן אדם הזה. ואני לא יודע איך לנקום בו. תלמיד כיתה ח' עלה לתת, רוצה לנקום במחנך של כיתה ח'. מה אתה אומר, סגי? יפה מאוד. אמרתי לו, תראה, יש אפשרות ללכת לפנצ'ר לו את הגלגלים של הרכב. ללכת בשתיים בלילה לשבור לו את החלונות של האוטו. יש. יש אפשרות לצבוע לו את הרכב עם איזה ספרי וללכלך לו את הרכב שיראה כמו פח אשפה. זה אפשרות אחת. יש אפשרות שנייה, שאתה תשקיע בעצמך, תבנה את האישיות שלך, עד שתהיה באמת לאדם מורם מעם. ואז, בבוא היום, כשהוא ישמע שאותו תלמיד שהוא צחק עליו וביזה אותו וירד עליו והשפיל אותו, תראה איפה הוא נמצא היום, באיזה פסגה, באיזה עולם גבוה, הוא לא ידע איפה לשים את הראש שלו, באיזה חור להכניס את האף שלו. ואין לך נקמה יותר גדולה מזאת. מה אתה אומר? סיפור חייך? אני לא מאמין לך. מה זאת אומרת? שש שנים עברת את זה, תספר, נו. ו? שש שנים של השפלות. יום יום. אמא שמחסתי בוכה שש שנים. לחדר מנות צעקו. הם עומדים בילד שלי ואף אמרו. בכיתה אלה. וחיפשת לנקום או לא חיפשת לנקום? ובאיזה דרך נקטת? בגיל 22 אמרתי שהלך אחרי כמה לנקום זה במוח שלו. ללכת עם המוח, ומה לעשות עם המוח? להתקדם, בדיוק. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ואברכה מברכך. מי שיברך אותך, אני אברך אותו. אבל מי שיקלל אותך, יבזה אותך, אתה יודע מה אני אעשה לו? אני לא אקלל אותו, זה לא השיטה שלנו, אנחנו לא חיזבאללה. אנחנו לא חיזבאללה שמי שמקלל אותי, אני אקלל אותו. לא, זה שיטה של ערבים ללכת ככה. אתה צועק עליי, אני אצעק עליך בחזרה. הוא מקללך? אתה יודע מה אני אעשה לו? האור, אני אקח אותך, אני ארים אותך עוד יותר, ואני אראה לו בעיניים שלו איזה אור אתה, איזה מוצלח אתה, איזה מציאות פצצה אתה, וזה יהיה בומבה בשבילו. אני לא אכנס בו, אני ארים אותך. אתם מבינים את הנקודה שלא, לא, זה לא עבר, נכון? לא, זה לא עבר. זה לא עבר, אני אומר לכם, זה לא עבר. אני עכשיו אתרגם לכם את זה, הלכה למעשה. שלום בית. עכשיו אנחנו עוברים הלכה למעשה. שלום בית. הבעל בא הביתה, כן? אשתו אומרת לו, וואי, איזה בעל טוב, איך שתפת את הבית, כל הכבוד, יישר כוח. אה? מה עונה לה הבעל? אה? ברוכה תהי, השם יברך אותך, גם תודה לך שקיבלת את הכביסה, שעשית, איזה יופי. ואברכה מברכך. מי שברך אותך, תברך אותו חזרה. עד כאן בסדר? זה ברור. זה ברור.
אבל מגיע הקטע הבית, בבית של, שנקרא ומקלל לך. בבית, היה מצב הבית שהגברת עשתה איזה עוגה טעימה. והבעל פתח את המקרר, לקח את העוגה, חתך חתיכה או שתיים, הכינה עצמו כוס קפה, והגברת מחכה לאיזה ברכה, איזה מילה טובה על העוגה, ומשום מה, אין שום מילת הערכה מהבעל על העוגה, ואז הגברת מתחילה. כן, אני תמיד ידעתי שאתה כפוי טובה. הבעל בכלל היה שקוע באיזה עולם, רחף, בכלל לא התכוון לו להגיד תודה או משהו, לא ממקום שלילי. אבל היא ישר תרגמה את זה לשלילה, אתה כפוי טובה, לא שווה לאפות בשבילך, גם ככה אתה לא מעריך מה שעושים לך, חבל שאפיתי לך, חבל שהכרתי אותך, חבל שהתחתן, חבל שהולידו אותך, עד בריאת העולם, חבל שיש כזה עולם שאתה קיים בו, עד ששת ימי בראשית. מה אתה עושה עכשיו בתור בעל על המקללך הזה? מה אתה עושה על על המתח? בסך הכל חתכת שתי חתיכות עוגה? עדיין לא פרגנת על העוגה המיוחדת שנאפתה לכבודך. אתה שומע את השאלה? כן? אל תחשוב שזה קורה רק בעפולה. כן, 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 אני מכירה את זה, כן. כן. כן, כן. כן. נכון. נכון, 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 נכון מאוד, אתה צודק, אתה צודק, אבל אתה קיבלת למעשה ומקלל לך. מה אתה מגיב? ישנם שני סוגי בעלים. אז יש שלושה סוגי בעלים, סליחה. יש בעלים, שתיקה. שתיקה, רק מה? זה שתיקה, בפרט שהוא באמצע ללעוס את העוגה, הוא לא רוצה להיחנק. שלא יחנק. אז הוא מעדיף לשתוק, הוא ממשיך לאכול את העוגה, אבל כמעט נחנק. זה השתיקה. יש בעלים שהשיטה שלהם, האינסטינקט הטבעי של כולנו, אני חושב, זה להגיב חזרה. הוא מקלל לך, אקלל. אקלל. את ככה מדברת עליי? תגידי, את לא מתביישת? ומה עם מה שעשיתי פה, ומה עם מה שעשיתי? למה מי את? למה את כן מעריכה לה? את מערכת את מה שעשיתי פה, ואת מעריכה את מה שעשיתי שם? את פי אלף לא מעריכה. אין יותר כפויה טובה ממך. בום! זה נקרא כניסה לשטחים. כן. זה ישר, ישר אתה נכנס לעזה וגבולותיה. אבל פה התורה מלמדת אותנו
מה התגובה האמיתית לא מקלל לך? הוא מקלל לך? מי שמקלל אותך? אתה רוצה לשמוע מה זה תגובה אמיתית? אבל זה תגובה רק של גברים. האור. האור. אנחנו נגדיל עוד יותר את האור שלנו. אנחנו עוד יותר נפתח את הטוב, את האור, את הפלוס, שהיא לא תדע בכלל איפה לשים את עצמה מרוב בושה, איך אני מקללת בן אדם שככה, אשרי העם שככה לא. פשוט. הוא באותו רגע אמנם שתק, כן? אבל 5 דקות אחרי זה, 5 דקות אחרי זה, הבן אדם שטף כלים, הכין כוס קפה, חתך 2 חתיכות עוגה, שם ליד אשתו עם איזה פתק יפה, והיא לא מגיבה, היא לא מגיבה. אחר כך הוא הלך, לקח את הילדים, שם אותם בגן, שטף, סידר, ארגן, פותח ספר, לומד, רציני. מה? לא הבנתם אותי. לא התכוונתי שבאותו רגע הוא פתאום עשה את זה. הוא ממשיך הלאה לעלות ולהתעלות ולהיות אדם ענק. זה לא שהוא באותו רגע, כי את ככה דיברתי אליי, טוב, אז אני אתחיל ללמוד, אני אתחיל לעשות ודדדי נקחי. לא. הבן אדם בונה את עצמו במהלך של בנייה, אבל הוא מעצים את הבנייה שלו, ואין לך תשובה, ואין לך תגובה יותר חזקה מהתגובה הזאת. מה? אתה צודק. אתה צודק, אבל לא תמיד, זה לא... לא נתפס, אה? משהו שהוא לא... אין לו על מה לחול. אני בא להגיד תגובה שהיא לאורך זמן, הוא מקלל לך. אלה שמקללים אותך, אתה רוצה שיפסיקו לקלל אותך? אם אתה תקלל, יקללו חזרה. זה כמו הילדים בשכונה שהולכים מכות. אז אחד אומר לשני, אתה הרבצת לי? חכה, אני אביא את אח שלי. איזה חכם. הלך, אביא את אח שלו, נתן לו מכות. הבאת את אח שלך. אני אביא את אבא שלי. הוא הלך, אביא את אבא שלו. אתה הבאת את אבא שלך. אני אלך לקרוא לפושעים מהשכונה ההיא. זה לא ייגמר ככה. כללות, ברגע שהשפה כללה מול כללה, זה לא נגמר. אש לא פותרים עם אש. כשמבזים אותך, מקללים אותך, אשתך יורדת עליך בבית, יורדת עליך, מבזה אותך, קורעת אותך. התגובה צריכה להיות האור. האור, תעשה, תבנה את עצמך ותהפך לאור. זה התגובה החזקה ביותר שסותמת לצד השני את הפה. זהו. וזה לא דווקא כלפיה להכין לעוגה, להכין לה. לא, האור, אתה. אני אעשה אותך עוד יותר אור ועוד יותר אור עד שכל האויבים שלך יודו פה אחד. וואו. אנחנו בקשר לאברהם אבינו, תשמע, התבלבלנו. באמת הייתה טעות. לא הכרנו אותו ככה. אברהם אבינו, נמרוד, השליך אותו לכבשן אש.
התגובה של אברהם אבינו הייתה, ואת הנפש אשר עשו בחרן, עוד ישיבות, עוד תלמידים, עוד תורה, עוד אמונה, עוד הפצה, עוד ועוד ועוד, עוד גדלות, עוד יראת שמיים, עוד אמונה, עוד מזבח. עד שכל העולם, בוא הנה אברהם אבינו, בוא הנה אברהם אבינו, אברהם אבינו, אברהם אבינו, אברהם. עד שנמרוד כבר, כן, נכון, נכון. כן, אברהם אבינו זה משהו אחר. זהו. אני לא אלחם בך, נמרוד. אתה שאני אלחם בך? יש לי זמן לשטויות שלך? אני אברהם אבינו, אבנה עוד יותר את אברהם אבינו, אני אעשה מאברהם אבינו, מאברהם, אברהם, אני אוסיף לאברהם את האות ה', אנחנו והגדלה שמך, והיה ברכה. זוהי התגובה האמיתית והחזקה ביותר. רק מה? שתגובה כזאת לוקחת זמן. היא לא בום. בכללה זה דם. אז הכי קל זה להחזיר לו דם. אבל אם אתה תחזיר לו, יחזיר לך. תחזיר לו ויחזיר לך ויחזיר לך ויחזירו לו. זה לא ייגמר. זה נקרא תשובה קצרה שהיא ארוכה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ומקללך. אתה יודע מה התגובה למי שמקלל אותך? לא להחזיר כללות, ממש לא. זה לא התגובה. איי, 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 איי. כמה חברים היו לי שירדו עליי, צחקו עליי, ואמרו לי, מי זה התימני הזה? מה יצא ממנו? לא יצא ממנו כלום. מה אתה יכול לענות? מה אתה יכול להגיד? שתוק, שתוק. אתה רוצה באמת תגובה? תגובה? האור. תבנה את עצמך. תהיה אור. עצם זה שאתה תהיה אור, זו התשובה הכי, הכי, הכי טעימה. אין לך תשובה יותר מזאת. זה התגובה ההולמת ביותר. וככה למדנו מהחזון איש. כשבן גוריון בזמנו היה ראש הממשלה, והוא נלחם בחזון איש. נלחם בו, מה זה? מלחמת חורמה הוא רצה להילחם בו. בן גוריון רצה לקחת את כל הבחורי ישיבות, המעט שהיו, לגייס אותם. ואת הבנות לגייס לצבא, והחזון איש אמר בשום פנים ואופן, בנות לא יתגייסו לצבא, חס וחלילה יהרג ועל יעבור. בקיצור הייתה מלחמה. אז שאלו את החזון איש, כבוד הרב, אנחנו צריכים לעשות הפגנות, ואנחנו צריכים לעשות להילחם בהם. אמר החזון איש, לא, לא ככה אנחנו נלחמים. אמרו לו, אז איך נלחמים? אנחנו נלחמים, אנחנו נקים עוד תלמוד תורה, עוד ישיבה קטנה, עוד בית כנסת, עוד מקווה, עוד ישיבה, עוד סמינר, עוד כולל, זה אנחנו. ככה אנחנו נלחמים. מה אתה אומר על הכיוון? כן. הנה, תסתכל. איזה מגדלור הקים החזון איש. אתה הבנת את התגובה? אני לא נלחם בזה שאתה תגיד לי, לא, אני אגיד לך כן, לא, כן, כן, לא, לא. זה בכנסת ככה נלחמים. צעקות אחד על השני. אומר, אנחנו נלחמים בזה שאנחנו מגדילים את האור. עוד בית כנסת, עוד בית מדרש, עוד כולל, עוד ישיבה, עוד תלמוד תורה, עוד ללכת למורי, ככה. זהו. ככה אתה תגדיל את האור שלך, אבל אני בא להגיד שזה לא רק חזון איש ובן גוריון.
זה גם בבית, גם בבית, התגובות, התגובות. איך אתה מגיב? האם אתה יורד לפסים הנמוכים של הבן זוג שלך ואתה עונה לו ראש בראש? או שאצלך התגובות הן, את טוענת שאני לא בעל טוב, את טוענת שאני לא שווה, וחבל שהתחתנת איתי, וחבל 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 וחבל. אני אמשיך להגדיל את האור, ואני אמשיך לעשות פעולות טובות, ואני אמשיך ואמשיך, עד שכל העולם יצעק, כל העולם, המעשים שלי, החסד, העזרה בבית, הקדושה, המילים הטובות, ידברו בעד עצמם. וזהו. ואז הכל המבזה, בכלל אף אחד לא חושב עליו ולא מתייחס אליו. אני לא מדבר איתכם מתוך תיאוריה, מציאות. זה מציאות בשטח. שכשאתה עובד ככה, וואו. אני זוכר שבתור בחור צעיר, כשהייתי עוד בחור בישיבה, אז היה לי זקן תאיש, לא כמו היום, היה לי זקן תאיש, ומלא פצעי בגרות. מלא. לא יודע למה. אבל היה מלא פצעי בגרות. וירחם, כמו שאומרים. לא, יתום, בחור יתום. אז כשהייתי הולך לכל מיני מקומות, אז הם אומרים, תגיד לי, מה אתה כל היום עושה בישיבה? מה אתה בישיבה? כל היום מתנדנד. בהתהזווז. מה אתה כל היום מתנדנד? כן, רק מחממים את הכיסא בישיבה שלכם. כל פעם שהייתי בא, זה היה המסר. גם איך שהייתי נראה מסכן כזה, וגם לא הייתי יודע לענות, לא הייתי יודע כלום. אבל דבר אחד ידעתי, להתמיד. להתמיד, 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 עד ש... עברו שנים, וקמה דרך הבעל שם טוב. ודרך הבעל שם טוב, השם שלה התפשט בהרבה מקומות. ואז כשהגעתי לאותם מקומות, כשהגעתי, כשהייתי עוד בחור צעיר, כן? והגעתי לשם, פתאום אני רואה שבאים לשיעורים איפה שהייתי, מאות אנשים באים. או, הרב, הנה הרב הגיע, הנה הרב הגיע. אמרתי, הנה התשובה האמיתית. אותם אלה שבזמנו, כשהייתי בחור בן 17, היו יורדים עליי שאני מחמם את הכיסא בישיבה, ושחבל על הזמן, לך, תעשה משהו לפחות, תלך, תתגייס, תעשה משהו עם החיים שלך, מה יצא ממך אם אתה תשב כל היום? מה יצא ממך? היום הם מבקשים ממני לבוא לשיעור, למסור שיעורים, כן? ואני בא לשם ויש שם מאות אנשים. והם תוכם. והם כשאני בא כולם עומדים, אז נו. אז מה עכשיו אתם אומרים? תארו לכם שבתור בחור הייתי מבלה את זמני בלענות להם ולהתווכח איתם. זה היית מתלכלך עוד יותר, זה הכל. השתיקה הזאת, והפשוט לעבוד עם עצמך, להיות אור, זוהי הדרך האמיתית של אברהם אבינו. לכן אני בא ואומר, שבית יהודי זה לא בית שבנוי על, תדברי אליי יפה, אני אדבר אלייך יפה. ומברכך, אברך. זה בסדר. ואברכה מברכה, זה בסדר. ואם את דברי אליי לא יפה, תזהרי. תזהרי. את לא יודעת, אני יודע להחזיר כפול. לא. לא כתוב ומקללך אקלל. ומקללך? אתה יודע מה עושים אצלנו למקללך? האור. אנחנו נהיים אור, התגובה אצלנו זה הגדלת האור. וואי,
איזה נקודה ענקית זאת, איזה נקודה זאת, לקחת ולבנות ולעשות. אתם יודעים, לפעמים יש ויכוח בין בעל ואישה בחינוך הילדים, כן? האישה טוענת לבעל, צריך לתפוס את הילדים קצר. והבעל אומר לה, קצר? זה ירוס אותם, זה ישבור אותם. צריך קצת שחרור, צריך קצת זה. לא, זה הפקרות, זה לא שחרור. הם יהיו מופקרים בסוף. לא, גברת, את יודעת, צריך קצת שיהיה להם ביטחון, וקצת פה וקצת שם. ויכוח. אז יש אחד שמעביר את הזמן בוויכוחים. כן נכון ולא נכון, וכן נכון ולא נכון. אבל זה לא הכיוון. אתה אומר שהדרך שלך היא נכונה? בבקשה. תוכיח. תוכיח. תראה איך שהדרך שלך מגדילה אור בבית. בואי תראי שהנה בגישה שלי, איך הילדים יותר יושנים בזמן, יותר מדברים בדרך ארץ, יותר מכינים שיעורים, יותר מדברים אל אבא ואמא בכבוד, יותר מסדרים ועוזרים לקחת את הכלים לכיור, נותנים יותר יד בבית. זה התגובה, רק תראה שזה מביא אור עוד יותר. לא ויכוחים מילוליים, זה לא עוזר. זה רק מגדיל את המחלוקת. בקיצור, מה שאני בא להגיד, שאצלנו אין ויכוחים. וככה אמר האדמור מחבד. האדמור מחבד אמר, הנאצים הרגו לנו 6 מיליון. אמת או לא? איך אנחנו היהודים נלחם בהם? בזה שאנחנו נתפוס גרמנים ונגיד, אנחנו רוצים גם לשחוט 6 מיליון גרמנים? נפש תחת נפש, האם זוהי התגובה היהודית? מה התגובה? אז מה זה אומר? תסביר, מה זה אומר? אז מה התגובה צריכה להיות? לא לקחת גרמנים ולשחוט. בדיוק. עוד עיר יהודית. עוד מקום שיש שם בית חב"ד, בית חב"ד באנגליה, בית חב"ד באמריקה, בית חב"ד ברוסיה, שכל העולם, אומר הרבי מחב"ד, יהיה בית חב"ד, ועוד יהודים יצטרפו ליהדות, ועם ישראל ילך ויגדל ויפרח ויסגשג, ותהיה לנו את הארץ שלנו ואת היהדות שלנו, והם יראו שניסינו להחית העם הזה, זה לא הלך. הם חזרו ובגדול. זו התגובה. אבל אם אני אתעסק כיהודי, אני רוצה 6 מיליון גרמנים, נקמה, נקמה. מה אתם אומרים? זה כיוון? כיוון לעוד מלחמה. זה כיוון לעוד מלחמה. הפכת, ירדת לרמה שלהם. ומקללך, אנשים שמבזים אותך, אל תרד לרמה הזאת. האור, תהיה עוד יותר אור, תהיה עוד יותר רציני, ועוד יותר חזק, לעבודתו יתברך. פצצה או לא פצצה? רבותיי, זה אטום, זה אטום. איזה כיוון, איזה יופי. אני אומר לכם את זה, למה? כי הפוליטיקה זה בדיוק הפוך. ברוך השם, השם רחם עליי, ולאורך כל תקופת הבחירות, לא שמעתי אפילו פעם אחת חדשות. ממתי שהכריזו על בחירות ונגמרה הממשלה ובנט ולפיד ומה שלא יהיה, פעם אחת לא שמעתי חדשות או משהו, מה אומרים, מה עולה בסקרים, מה יורד, מה הולך, מה נופל, מה נכנס, מה יצא, מי נגד מי, מה הוא אומר על מה, סמוטריץ' אומר על
על סנדוויץ' ומה סנדוויץ' אומר על ליבוביץ'. לא, לא, לא נכנסנו לנושא הזה. אבל אני זוכר משנים עברו, כן? שהסגנון הוא קטילות. איך הם גודלים? איך הם שמה גודלים? ליברמן, כדי לגדול. החרדים מוצצים את הדם של המדינה. חמש מנדטים לליברמן. מה קרה? איך הוא עלה? נגד החרדים. אחר כך אתה שומע שלפיד עלה. מה המסר שמה של הצד ההוא? רק לא ביבי. קיצור, כל אחד עונה, עולה. ממה? לא מזה שהוא מספר לך מה האור שלו. מה אתה, תגיד מה אתה. במה אתה טוב, מה אתה הולך להביא לעולם. שמה זה אני נגדך, זהו. אין לי הסבר מה אני. אני לא יודע מי אני. אני יודע שאני לא רוצה אותך. זה כיוון זה? אז ברוך השם שלנו יש תורה שמלמדת אותנו את הכיוון. אני חושב שהיסוד הזה הוא מקללך, האור צריך להיות בכל דלת יהודית, בכל בית יהודי צריך להיות סטיקר, ועברך מברכך, מי שמברך אותך תברך אותו בחזרה, ומקללך, ומי שמקלל אותך, זה סיבה שתגדיל יותר ויותר את האור שלך. זה סטיקר בכל בית יהודי. ברשותכם, אני רוצה לעבור לנקודה הבאה. הגיע הזמן? כן. ויקח אברהם את שרה אשתו. זה נקודה שפעם אחת כבר דיברתי איתכם עליה, אבל אני רוצה לדבר עליה שוב. ויקח אברהם את שרה אשתו, ואת לוט בן אחיו, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרם. ויצאו ללכת ארץ הכנען, ויבואו ארץ הכנען. יש לי שאלה, למה התורה כותבת ואת לוט בן אחיו? כשאברהם יוצא מחרן, כן, והולך לארץ כנען, אז ויקח אברהם את שרה אשתו, ואת לוט בן אחיו, ואת לוט. אני יודע שלא זה בן אחיו, זה כבר למדנו בפרשת נוח. בסוף פרשת נוח כתוב. ואלה תולדות תרח. תרח הוליד את אברהם, את נחור ואת הרן, שלושה אחים, והרן הוליד את לוט. אז סימן של לוט זה מי? מי זה לוט? אחיין של אברהם. לוט הוא הבן של הרן, שהוא אחיו של אברהם. אז למה התורה אומרת, ויקח אברהם את שרי אשתו, ואת לוט בן אחיו, ואת כל רכושם אשר רכש. ואת לוט! מה? ידעתי שאתה תשאל את השאלה הזאת. במלחמה. אה? נכון, נכון. אה? זה הכל באותה תשובה, הכל באותה חבילה. אז על שרה אשתו יש תשובה, אני מעדיף לא להגיד אותה. בסדר? אם תרצה, בארבע עיניים. אז כן, הכלי יקר עונה על השאלה הזאת, במקום, למה כתוב ויקח אברהם את שרה אשתו? אנחנו יודעים שהיא שרה אשתו, זה גם כן כתוב בסוף פרשת נוח. כן? כתוב שם מפורש,
ויקח אברהם ונחור להם נשים, שם אשת אברהם שרי, ושם אשת נחור מלכה. כתוב, ושם אשת אברהם שרי. זה כתוב. אז למה כתוב פה עוד פעם שהיא אשתו? זה שואל הכלי יקר, תסתכלו שם במקום מה הוא עונה. אני רוצה להגיד לכם משהו, נקודה מאוד חשובה. דיברתי עליה, אני חושב, פה כבר כמה פעמים, אני רוצה לדבר עליה פעם שלישית. המפרשים מסבירים כל מיני הסברים על לוט ולוט ומי זה לוט. אני חושב שכתוב כאן תשובה פשוטה. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט. לוט לא היה בן אדם הכי מי יודע מה. לוט. אנחנו בהמשך נראה אותו שהוא קצת שיקור. אנחנו נראה אותו איך שהוא אוהב את סדום ועמורה. לאיזה מקומות הוא הולך, הלך זרזיר אצל עורב, כי ממינו, אנחנו נראה שלוט הוא לא מי יודע מה. בכל זאת, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו. אברהם לוקח אותו איתו. אברהם, אני יכול לדעת בשביל מה אתה מצרף אליך את הלוט הזה? מה לך וללוט? תשאיר אותו! התשובה היא, בן אחיו. זה משפחה שלי. משפחה זה משהו אחר. התורה פה מלמדת אותנו, משפחה לא עוזבים. משפחה זה חלק ממך. אל תזלזל במשפחה שלך. יש כאלה מתחתנים, אבא, אמא, ביי. מה הוא? לאיפה נעלמת? נתקע קשר עם אמא שלה. כמה פעמים אני מקבל טלפונים מאמאות בוכות. הרב, אני לא יודעת מה קרה לבת שלי, הסתובב לה מוח. גידלתי אותה, מה לא עשיתי לה? התחתנה, זהו, מחקה אותי. מה הייתי, מה עשיתי לה? אין קשר, לא טלפון, לא שבת שלום, לא ביקורים. ועוד מוחקות המספר, חוסמות. באה התורה ומלמדת אותנו, תראה את אברהם. יש לו אחיין לוט, חצי שיקור, חצי מסומם, חצי לא נורמלי, חצי סדום, חצי עמורה. מעורבב שם, הכל מחלט, לוט. הכל מעורבב שם. ומה קורה עם הלוט הזה? מה אברהם עושה איתו? בוא מותק, אתה בא איתי. בוא. גם אחרי שלוט. עוזב אותו, כשלוט בצרה, אני הראשון שאלחם בשבילך. מה יש? בן אחי, בן אחתי, זה הבן של אחותי, מה זה? מה קרה לך? זה משפחה. רבותיי, כמה זה חשוב לשמוע על קשר טוב עם משפחה. וואי. אם זה ביקורים בחגים, אם זה כשיש אירועים, לא לשכוח לבוא לכבד עם איזה מתנה יפה. אבל מה הם לא כמונו והם עם כיפה או בלי כיפה או ככה או ככה. זה בן אחיך, זה משפחה שלך. תשמור על קשר. מבשרך אל תתעלם. יש מריבות. התחילה מריבות, הרועים שלו רבים. אומר לו אברהם, תקשיב, מריבות אני לא רוצה. אנחנו נשאר אחים, כי האנשים אחים אנחנו, בוא נשמור על האחווה הזאת. איך? אז יבוא הרועים הבאים גם ככה. כי הרועים נהיים רקובים מהראש שלהם. הראש שלהם מרכיב אותם.
אז זה לא יעזר אם הוא יביא רועים אחרים. אז אומר לו אברהם, הפתרון כדי שאני ואתה נשאר חברים טובים ואחים טובים, אתה כאן ואני כאן, אבל בלב תמיד נזכור אחד את השני. מה שיעקב אמר לעשו, כשהוא בא אליו, אמר לו, אני הולך להגיע, אתה תלך לזה, הוא הבין שהוא צריך לשמור על המחק, אני לא בוחר. כן, לפעמים יש אוהב שלום ורודף שלום. לפעמים צריך לרדוף את השלום. זאת אומרת, בוא, המרחק בינינו, הוא ישמור על הקשר הטוב שלנו. לפעמים דווקא הקרבה יוצרת מחלוקת, וקצת צריך להפריד, הפרד ומשול. אני בא להגיד שהיום הצעירים יש להם נטייה, לשכוח את הדור, את הסבא והסבתא, את ההורים, את האחים, את המשפחה המורחבת, בני דודים. לא, אסור לנו. כי אל תשכח, זה המעטפת שלך. זה המעיל דובון שלך, המעיל החורפי שלך, שכשיהיה לך קר, מי שיעטוף אותך ברגעים שיהיה לך קר, זה המשפחה שלך, לא החברים. המשפחה הם אלה שיהיו לצדך. יכין, אני צודק או לא? אמת או לא? אצל יכין זה, אצלכם המשפחה זה א' ב', נכון? האחדות בין האחים. וכשיש גרעין כמו שצריך משפחתי, אז כולם רוצים להצטרף למשפחה הזאת. זה יסוד. היום העולם בנוי על חברים, על ידידים. לא בנוי, פעם הכל היה בנוי משפחות. ככה זה היה. זה המשפחת זאת. ככה היה פעם. היום המושג משפחה ירד. יש יותר קהילה, אנחנו קהילה של קהילות. ואיפה המשפחות נעלמו? אני בא להגיד שאסור לנו לעזוב את היסוד שהתורה מלמדת אותנו, משפחה. כמה זה חשוב לשמור על קשר עם דודים, עם הבני דודים. כשיש אירועים, קפוץ לבקר, קפוץ להגיד מזל טוב, גם אם אתה בן אדם עסוק, גש, תהיה שמה, תעשה איזה ריקוד בחתונה שמה, שירו אותך, תגיד מזל טוב למי שאתה רק יכול. מה אתה אומר על הנושא הזה? אתה אהבת את זה? כן, אתה אוחז מזה? הלוואי והצעירים יבינו את הנקודה הזאת, כי היא מאוד מאוד יסודית, המשפחה. מה? בדיוק. שמעתם את מה שהוא אומר, היהודי הזה? משפחה קודמת לרכוש. יפה מאוד. עדיין אני חושב שיש לנו את ההרגשה הזאת, שכשיש לנו איזשהו חייל בצרה או איזה מישהו בצרה, עם ישראל... התגובה. הוא יצא ישר ממך, אחי נשבע, זה אח שלו, זה לא בן אחיו או... עלה אותו לברית שלך. זה נקודה נוספת שרציתי לדבר עליה, ואני רוצה עכשיו ברשותכם לדבר על נקודה נוספת. מה זה המילים ועסך לגוי גדול? ועסך לגוי גדול ועברכך וגדלה שמך ויהיה ברכה. מה זה גוי גדול? מה זה עם גדול? מה זה מושג עם גדול?
עם רב. עם ענק. עם שמכיל הרבה אנשים. מה זה גוי? גוי זה עם. כן? ככה התרגום אומר. גוי זה עם. מה זה גדול? מה זה? לשון? גדולה. גדולה של מה? בדיוק. נפלא, דברים נפלאים. אני קצת ארצה להרחיב את הדברים. יש אנשים שנקראים אנשים גדולים. וואלה, זה בן אדם גדול. ויש אנשים שהם אנשים שהם נקראים קטנים. קטנים. למשל, הכרתי יהודי, כן? שהילדים שלי, שהילדים שלו פנו אליי, תעשה טובה, תדבר עם אבא שלנו. פנו אליי, הילדים שלו. אתה יכול לדבר עם אבא שלנו שייתן לנו משהו לפני החתונה שיעזור לנו? אבא היה מגיע לבורט, אומר לצד השני, כן? כשמגיע הבורט של הילדים שלו, אין לי כלום. אתה רוצה לקחת את הבת שלי? בבקשה, אתה לא רוצה, תלך. אבל הוא אומר לו, מה אתה נותן? אתה עוזר לדירה, אתה עוזר לאולם, אתה עוזר צלם, אתה עוזר למה אתה, מה אתה נותן משהו? מוצרי חשמל, ארון, מיטה, מה? אני לא נותן כלום, אין לי. אתה רוצה, קח את הבת שלי ולהתראות. אז הילדים שלו פנו אליי, כן? שאני אדבר איתו. אולי אין לו. יש לו. גם אם אין לו, אתה דיבר בעשור כזה, איזשהו כזה, שאדם צריך לקלל מעשה. אתה יודע, שאתה יודע, חיכות, אתה יודע, 18, לחתור שאין. פניתי אליו. מהו, יא אחי, מה שלומך, איך אתה מרגיש, מה נשמע, מה דיין, בגדם, דגדם, בגדם. איך אתה ומה אתה ומי אתה? אומר לי, מה קרה בתא? בוא, בוא, אל תערבב אותי. תיגש ישר לעניין. אמרתי לו, תגיד לי, הילדים שלך אוטוטו צריכים להתחתן. יש מצב שאתה דואג להם, שיהיה לך מה לתת להם משהו, סכום סמלי אפילו לחתונה? אז הוא אומר לי, מותק, תקשיב משהו. אני רוצה ראש שקט. אני בא הביתה מהעבודה, אני רואה סיר מרק על הגז, אני מוזג לי צלחת, פיתה, קצת חלבה, סוחט את הלימון, לימון, אוכל את הצלחת שלי, אני הולך אחר כך לנוח שעתיים, קם, קורא בספר, וזהו, אל תשגעו אותי. תנו לי לחיות. אני רוצה לחיות. אל תשגעו אותי. זאת אומרת, הראש שלו מתחיל ונגמר בצלחת מרק. זה נקרא אדם גדול או אדם קטן? קטן מאוד מאוד. הוא אפילו לא מגדיל ראש לילדים שלו. הראש שלו מצטמצם בצלחת מרק. השאלה שלי היא, איך קורה שצומחים כאלה אנשים עם ראש כזה קטן ומצומצם? איך נהיים כאלה אנשים? אז אני רוצה להגיד שזה המון המון תלוי בחינוך שלנו. אנחנו ההורים שלנו, אנחנו ההורים שלנו, הם אלה שקובעים האם הילדים יהיה להם ראש גדול או ראש קטן. אני אנסה להסביר. ילד בגיל 3, שולחן שבת, כן?
אבא שואל שאלה בשולחן שבת, והילדים מתחילים לענות תשובות. אז יש שם בחור בן 17, יש שם בחור בן 16, יש שם בחורה בת 13, משפחה. ואבא שואל שאלה על שולחן שבת, לאו דווקא שאלה מה הפרשה, שאלה כללית. הבן בן 17 עונה, אני חושב ככה וככה. אומר לו אבא שלו, יו, כמה שטויות אתה יכול לדבר תוך דקה. כמה אתה יכול לפלוט, כמה שטויות יצא לך מהפה. אתה מדבר שטויות. ואז הילד, וואו, חבל שעניתי. חבל שעניתי. איזה טעות עשיתי שעניתי בכלל. וככה אבא סתם לבן שלו בן ה-17 את הפה. אחר כך הבת, בת ה-13, ניסתה גם היא לענות איזה תשובה. ואז אבא שלו אומר לה, הכזבת אותי. ממך ציפיתי לתשובה קצת יותר מבריקה. טק, חיבה גם אותה. וכן הלאה על זה הדרך. ואז בסוף, יופי, איזה יופי. אני בא להגיד שאנחנו ההורים עושים את הילדים שלנו קטנים. אנחנו יכולים לעשות אותם לאנשים גדולים או לאנשים קטנים, זה תלוי בנו ההורים. הייתי השבוע בנס ציונה. נסעתי לשם למסור שיחה, ואמרתי להם את הנקודה הזאת, ואמרתי שאיך יכול להיות שיש בנות בגיל 18 וחצי, שהן בשידוך או משהו, והיא אפילו לא יודעת לאפות עוגה. איך יכול להיות כזה דבר? לא יודעת לאפות, לא יודעת לבשל, אולי חביתה, אולי היא עוד יודעת איך עושים. וגם זה בתנאי שאתה תדליק את הגז, כי היא מפחדת לגוע בגפרור. אז אמרתי להם, זה בגלל שאנחנו בתור הורים, לא לקחנו את הילדים מגיל קטן, והכנסנו אותם למטבח. ילדה בת 5, למה שלא תכניסי אותה לבישולים במטבח? שהיא תבשל, שהיא תאפה, שהיא תתחיל להיות בעניינים, שתהיה מגיל קטן כבר שתדע את מלאכת האימא. למה לא? ככה מסרתי ואמרתי שאם אנחנו מגיל קטן, ניתן לילדים סמכויות, ניתן להם ביטחון, יהיו לנו אנשים גדולים. אבל אם כשילדה רצתה, אימא, אני גם רוצה לעשות איתך אורז, זו זה. אימא, אני גם רוצה לעשות איתך עוגה, את מפריעה לי. אימא, אני רוצה לשטוף את המטבח, די, את רק תעשי לי בוץ. אנחנו ככה מגדלים גוי קטן. אנשים, יש הרבה הרבה אנשים, אבל עם ראש קטן. כי חסמו להם את המוטיבציה, את הביטחון, את החשיבה, כל דבר שהם רק ניסו, לא, זה לא נכון, לא, אתה לא מנקה טוב, לא, אתה לא עושה כמו שצריך. ככה, ככה. אז אמרתי להם, רבותי, אני מציע, להתחיל להכניס את הבנות, כבר מגיל צעיר למטבח. אמרתי את זה, קם יהודי אחד, אמר לי, ומי ינקה אחריה לכלוך שהיא תעשה? אתה כבוד הרב מוכן לבוא לנקות אחריה? אתה יודע איזה לכלוך היא עושה במטבח אם היא תאפה עוגה? אני לא מוכן לסבול את הלכלוך הזה. שהיא תישאר בחדר שלה, ושהאימא תעשה את העוגה, ושהבת לא תלכלך. זהו. שמעתי את התגובה הזאת. הבנתי את הכיוון. אנשים מעדיפים ניקיון מאשר נשמות. איזה טעות.
שווה שהבית יתלכלך. שווה גם שהעוגה לא תהיה מי יודע מה מוצלחת. אבל שבסוף אתה תגיד לבת שלך, וואו, איזה יופי. סיפור. אני רוצה לספר לכם סיפור לפני שאני מסיים. היה חתונה. הבת שלי רצתה לקנות בגד חדש לחתונה, חתונה משפחתית. הייתה חתונה של קרובת משפחה. רציתי לפרגן לה על זה שהיא מכינה שיעורים, עוזרת בבית, וככה וככה. רציתי לפרגן לה. שלחתי אותה לחנות בגדים, עם סכום מסוים של כסף, שיספיק מה שהיא צריכה, שיספיק לה. טוב, הלכו לחנות בגדים, והבת ראתה איזה בגד, וואו, התלהבה ממנו. עכשיו, המלווים שלה, אמא שלה, אחותה, כן? אולי לא, זה לא הבגד הכי יפה. את רואה את הבגד הזה? הוא יותר יפה. הוא יותר מתאים לחתונה, לזה ולזה. והוא גם יותר זול. היותר יפה, את זה גם יותר זול. והבת עומדת, אבל אני מתחברת לבגד הזה. אני אוהבת אותו. וזה עוד 200 שקל. זאת אומרת, הבגד השני 350, מה שהיא אהבה 550. איזה בגד אתה קונה לבת שלך? את מה שהאימא והאחות והבנות דודות שהיו שם, הלכו כולם לקנות חמולה, לקנות בגד לאירוע, או את מה שהילדה אהבה והתחברה. אבל כולם אומרות לה שהוא יותר יפה. איזה בגד אתה? אנחנו יותר מבינות ממך, יש לנו יותר ניסיון חיים ממך. את תראי שכשאת תקנית את השמלה שאנחנו אומרות לך, כולם יחמיאו לך, כולם יפרגנו לך, יגידו שאין על השמלה הזאת. והיא אומרת, אבל אני אוהבת יותר את זאת, את השנייה. לא למה חיים. אה? לא למה חיים. אמרתי, תתנו לילדה את מה שהיא רצתה. אמרו לי, ואם אחר כך יגידו לה שזה לא כזה יפה? אמרתי, בבקשה, שתיסע באחריות, זה מה שבחרתי. אני לוקחת אחריות על מה שבחרתי. אבל ברגע שאני, לא, מה שאתה אומר זה לא חשוב. את תקני את השמלה שאני אומרת לך שהיא יותר יפה. סגרת לה את המוח, סגרת לה את הביטחון, סגרת לה את לקיחת האחריות, ואז כבר אין לך ועסך לגוי גדול. שארת אותה קטנה, לא נתת לה את כוח ההחלטה, את כוח הבחירה. מה שקורה, אתה רואה אותם נשואות? מה אתה אומר? אז מה אני אקנה? אז מה אתה אומר? אז איזה נעליים ללכת? אז מה אני אעשה לך הערב? אז לאיפה נלך? אז מה נעשה? אז מה אני אקנה? אז איפה נהיה? מה, את לא יודעת להגיד מה? אז מה אתה אומר? סגרו לאנשים את המוח. סגרו לאנשים את החשיבה. לכן הברכה הראשונה לאברהם, ועסך לגוי גדול. לא העיקר שיהיו הרבה יהודים, שכל יהודי יהיה גדול, ראש גדול, עם ביטחון, עם שמחה, עם מרחב, עם מבט קדימה. איזה יופי זה. סתכלו את רחל בת כלבה סבוע, כן? אומרת לבעלה, תקשיב, עקיבא, חבל על הזמן.
שווה לך להשקיע בלימוד, אתה הולך להיות אחד הפצצות. אני שואל שאלה, היום יכול להיות כזה דבר? אה? מה כן? הבעל רק מאחר 10 דקות. איפה אתה? איפה אתה? 10 דקות. איפה אתה? איזה 24 שנה בן אדם יושב ולומד. התשובה היא, אבא של רחל בת כלבא סבוע חינך אותה לעצמאות. תלמדי להסתדר, סומך עלייך. הוא בנה שם אישיות תותחית. וכשהבת שלו הלכה לחנות לקנות, כן? היום, השבוע היה לי סיפור עם הבן שלי. צלצל אליי, אבא, אני יכול, אבא, אתה יכול לקנות לי שעון מעורר? אמרתי לו, לא. מה אתה היית אומר לבן שלך אם הוא אומר לך שהוא רוצה שתקנה? אה? מה לימדתי? 14. אה? אמרתי לו, לא. תקנה לבד. אבא, אבל אני גם צריך שעון ליד. אתה יכול לקנות לי שעון ליד? שעון... שעון? אמרתי לו, לא, תקנה לבד. הוא אומר לי, אבל אני לא יודע איפה יש שעון, חנות של שעונים. תסתדר, תתמודד, תחפש, תשאל, תברר. אני בטוח שיש היום הורים שכשאבא ילד אומר, אבא, אתה יכול לקנות לי שעון מעורר? בטח, סמוך על אבא, אבא יקנה לך, אל תדאג. למה שלא תיתן לבן שלך להתמודד? אז אחד אמר לי, ואם הוא יקנה שעון יעבדו עליו, ואם הוא יעבדו עליו, ואם ישגעו אותו, ואם ככה, ואם... אמרתי לו, מצוין, שילמד מזה, שילמד מזה, שילמד, תחזיר אותו, הלוך, חזור, תגיד לו מה להיזהר מראש, תסביר לו מה לשים לב, תלמד אותו, תלמד אותו. מה קרה בסוף? נתתי לו טלפון של אחד הספקים. אמרתי לבן שלי, בבקשה, הנה הספק, דבר איתו. הסביר לו מה הוא רוצה. סיכמו ביניהם איזה שעון הוא רוצה, איזה שעון מעורר ואיזה שעון היד. עזרת השם, הם אחר כך ביום שישי אמורים לשבת ביניהם על המחיר, שיסכמו ביניהם, ואני אשלם. והעסחה לגוי גדול, לחנך את הילדים שלנו, לגדלות, ללקיחת אחריות. לא, כל דבר אנחנו עושים להם, כל דבר מאכילים אותם, כל דבר, ואז אתה צריך כל נקודה להילחם איתם. תעשה שעורי בית. לא, אתה לא יורד לשחק עד שאתה עושה שעורי בית. כן, תעשה שעורי בית. לא תשעת שעורי, אתה לא תשחק, אתה כן תשחק. אנחנו מגדלים תינוקות בני 18. איי, איי, איי. במקום לתת לילד, אדוני, שיעורי בית זה אחריותך, אתה צריך להיות אחראי על השיעורים, אתה אחראי על הלימודים. זה נקודה חזקה מאוד, יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.